עימות בחירות בין ראשי המפלגות ספק אם יתקיים, אך פאנלים ביוזמה של תנועות וארגונים חברתיים אליהם מוזמנים נציגי המפלגות יש לרוב. כך לדוגמה ביום שני בערב התקיים פאנל ביוזמת הבית הפתוח לגאווה וסובלנות, אליו הוזמנו נציגי כל המפלגות להציג את עמדתם ביחס לקהילה הגאה. גם אנחנו היינו שם. אנחנו כמפלגה, כך צריך להיות על כל פנים, לא באים ומבקשים מסקטור מסוים, בואו תצטרפו אלינו, כי אנחנו נדאג. רק אני בא ואומר, לא נהיה נגד, בשום פנים ואופן. יחד עם ניצן הורוביץ, במהלך אותם שנתיים שאני נמצאת בכנסת, הקמתי שדולה נגד הומופוביה בכנסת ישראל, ואני אני הצלחתי להעביר חוק בכנסת, שאוסר על אפליה מינית, אפליית הומוסקסואלים ולסביות בשירות התעסוקה. אבל אחד מהיוזמים היה חבר הכנסת דוקטור עפו אגבריה. חבר הכנסת עפו אגבריה גר בעיר הכי שמרנית. כשעפו אגבריה יוצא החוצה מביתו, הוא צריך לדבר עם אנשים שהם ברובם אנשים דתיים, מסורתיים, שתמונת העולם שלהם לגבי הקהילה מאוד שונה מאשר תמונת העולם של חלק מהאנשים שיושבים כאן. עבור עפו אגבריה להעביר את החוק הזה ולהיות אחד היוזמים שלו, זה מעשה של אומץ. אני לא באתי לספר מה אני עשיתי. אני מציע שתפתחו את הרקורד שלנו, שלי, של דוב חנין ואחרים בכנסת. איזה הצעות חוק אנחנו חוקקנו. אני גם הייתי חבר בוועדה באותה שדולה שנינו דיברה אליה. מבחינתי, לבוא ולהתגייס למען הקהילה הגאה ועל הזכויות שלכם, אני נלחם גם על הזכויות שלי ביחד. צריך להכניס לפשע סיני את נושא זהות המגדר שבכלל לא קיימת שם. צריך להכניס את זה שבמשרד הפנים זכותי להירשם על פי המין שאני רוצה להירשם, ולא אם עשיתי ניתוח כזה. אמנם כל המפלגות הוזמנו לפאנל, אך חלקן בחרו לא להגיע. כנראה אותם 10% מכלל הבוחרים אינם כוח אלקטורלי משמעותי עבור חלק מהמפלגות שהוזמנו.